שלום וברכה, דרישת שלום חמה מהתפילות. עכשיו חזרתי מהנסיעה מהתפילות אצל הציון של הרבי בניו יורק, ויש לי סיפור מיוחד לשתף את הבית כנסת, את קהילת כלל ישראל היקרה, בשהותי בבית מדרשו של הרבי עם אלפי אנשים מכל העולם, מאוסטרליה, מדרום אפריקה, אירופה, מכל העולם. ניגש אליי בחור צעיר, אמריקאי, אני אפילו לא יודע את שמו ולא יודע את זהותו, כיפה נראית קצת חדשה על הראש שלו. הוא אומר לי, I recognize you, אני חושב שאני קצת מזהה אותך. אמרתי לו, לא יודע, שלום. אז הוא אומר לי, אתה אולי מרמת אביב? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אני צופה בכם, בך. אמרתי לו, מה זאת אומרת? רציתי לחשוב מה הוא מתכוון. אני לא יאריך בכל הפרטים, אבל מסתבר שהוא התחיל לאחרונה להתפלל, הוא אמריקאי, אבל הוא רצה לטעום קצת תפילה מזרחית. הוא אף פעם לא היה בבית כנסת ספרדי ולא ראה, הוא חיפש באינטרנט. ומסתבר שהוא צופה בתפילות שלנו כאן בבוקר, בתפילות שחרית של בית כנסת כלל ישראל. הוא ממש נהנה, הוא אומר לי כמה זה מחזק אותי, התפילות, וגם קצת דברי תורה מדי פעם שעשיתי בקריאת התורה, בשיר המעלות ששרים לחיילים. הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לכם כמה אתם מחזקים אותי, אתם לא יכולים להבין מה זה עושה לי, ולעוד הרבה אנשים, אתם לא יודעים. זה פעם ראשונה שטעמתי כזו תפילה לבבית וקריאת התורה, והספר תורה, רק לראות אותו ככה, אפילו לא ראיתי ככה את הספר תורה. אז זהו, זה דרישת שלום שראיתי שזה כמו איזשהו סיפור ככה, שאדם ניגש, לא יודע את שמו, מתוך כל כך הרבה אנשים הוא ניגש אליי והוא מאסס לגשת אליי או לא. אז הנה זה הסיפור לפניכם, ובאמת שנתחזק, אנחנו נבין שאנחנו כלל ישראל באמת, מה אנחנו פועלים, ושנתחזק בתפילות שלנו, שנזכה לאחדות עם ישראל אמיתי ולבשורות טובות, וכאן בבית הכנסת.